תפסיק לחייך, אני מרגיש את העיניים שלה שורפות לי את האחורה של הראש. זה לא אשמתי. אלה חיי מבקשות לעצור! אבל אלף! אלף אומר, תמשיך לחייך בשבילי! איך אתה מעז לשיר בשיעור שלי? אני מתנצל, אבל כבר מאז הבוקר קרה לי דבר מוזר! לי ולגמבול! מה נזכר איתכם? עם שמחה זה לא בסדר! אז כאילו אני ממש לא רוצה להיות בסדר, בייבי! איך אתם יכולים להיות במצב רוח טוב כל כך ביום ראשון בבוקר בעיצומו של פוחן פטע? גם אני לא מבין את זה, המורה. אני פשוט מרגיש כל כך סב...